חילקת לשירונים? השירונים אצלנו באייפון. 3, 4. משיח, משיח, משיח. עכשיו נדבש התאנה חרוב. הפרע שלי ייכנס? בטח, בטח. צריך? כי אני יודע שצמא זה מסוכן. לא, בגלל... לא, מה זה, מה שתראו שצמא בצה"ל? לא, צמא זה מסוכן. היו בחדשות בצהריים. איש אחד הלך במדבר והוא מת מצמא. אני חייב להסתפר לפני שואלים. אגב, אם אני יכול להשתתף בבדיחה. כן, אתה נרשמת? נרשמתי למטה. בדיחות עליי כאילו. לא, חס וחלילה. לא, אני חושב שהמראה שלו מטה, הוא נראה לי בן אדם הגון. בן אדם מאוד הגון. אבל תדע לך שכדי להגיע... מישהו שיעזור פה לנועה פלג, מה? כדי להגיע לרמה הזאת שהוא הגיע אליה, הוא היה צריך להתאמן בחלקה הצבאית. רק שתדע. להתראות.